שלום רב לתלמידים של זבולון ושלום רב לכל מי ששומע את ההרצאה הזאת גם. הרצאה נאמרת ממש בחול המועד פסח ולכן מטבע הדברים בחרתי להביא מדרש שמתייחס לסיפור יציאת מצרים. ובחרתי מבין מאות מדרשים, אם לא אלפי, מדרש שמתייחס לאירוע של משה שיצא אל אחיו, וכתוב בספר שמות ככה: ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויפן כה וכה וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בחול. סיפור כל מיני בחינות די בעייתי, שהדבר הראשון שמשה עושה כשהוא יוצא מהארמון בתור נסיך בנו של פרעה, הוא הורג מצרי. וגם לחזל זה הפריע, והמדרש שלנו בכלל עוסק בגישה שונה לחלוטין למה נגלו ישראל. אז מילה אחת על מדרש. מה שעד עכשיו סיפרתי זה סיפורים. נכון, בפעם הקודמת היה מדרש על פסוק, שבו שינו את הפסוק. אבל כאן המדרש הוא מדרש שמתייחס לא רק לפסוק הזה שקראתי עכשיו, ואתם יכולים את הטקסט לראות פה למטה, מתחת לתמונה של הסרטון, לראות את הטקסט אם תלחצו על מידע נוסף. לפי התורה, בני ישראל נגלו, הסיבה שאלוהים החליט להוציא את ישראל ממצרים, זה בגלל שהם נאנחו וצעקו וכיתרו, והיה להם רע מאוד בעבודת הפרך במצרים, והם רצו להיגאל מהעבודה הזאת. לפי המדרש הזה, הסיבות לכך שאלוהים גאל והוציא את ישראל ממצרים הן שונות לחלוטין, ובואו נקרא, נתחיל. וירא איש מצרי, מה ראה? אז מה ראה? זאת הכותרת למדרש כולו. אבל לסיפור שיבוא בהמשך יש הקדמה, והקדמה היא כזאת. אמר רבי הונא בשם בר כפרה, בשביל ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים. אחד, שלא שינו שמותם. שניים, שלא שינו את לשונם. שלושה, שלא אמרו לשון הרע. ארבעה, שלא נמצא בהם אחד פרוץ בערווה. הנה אנחנו רואים שהסיבה לזה שאלוהים הוציא את ישראל ממצרים היא בזכות ההתנהגות שלהם. מהי ההתנהגות? שני הדברים הראשונים הם דברים שמוכיחים על זה שהם לא התבוללו. הם לא שינו את שמותם, הם לא קראו לראובן רופוס ולבנימין לוליאני, הם שמרו על שמותם, כי אנחנו רואים בתורה שהם השמות שלהם נשארו שמות עבריים, שזה אחד הסממנים הדי מובהקים של התבוללות כזאת או אחרת. הסיבה השנייה, שלא שינו את לשונם, כלומר הם לא התחילו לדבר מצרית, הם דיברו עברית. יש לזה בהמשך, אני קטעתי פה, הוצאתי קטע שלם, יש פסוקים רבים שהדרשן מביא וזה קצת יסבך אותנו, אז אני, בגלל שאני רוצה לשמור על מסגרת זמן, אני שמטתי את זה. אבל הם מביאים הוכחות שלאברהם קראו עברי, ויוסף דיבר בעברית אליך וכן הלאה, והם שמרו על השפה העברית. הנימוק השלישי שלא אמרו לשון הרע הוא נימוק שחורג מהמסגרת הזאת של התבוללות, והוא ממש מדבר על
היחסים ביניהם, על התנהגות מוסרית ביניהם. לשון הרע זה אחד הדברים הנחשבים הרעים ביותר בכל מיני מדרשים ואגדות של חז"ל. והם אומרים, איך אנחנו יודעים שהם לא אמרו לשון הרע? בהמשך, ואני השמטתי את זה שוב, כתוב שלפני שהם יצאו ממצרים, לילה קודם, אלוהים אומר להם לקחת לשאול כלי כסף וכלי זהב מהשכנים המצרים שלהם, ולהגיד להם שהם לוקחים את זה בהשאלה, ושבעצם הם יודעים שהם בורחים והם לוקחים את הכלים איתם. וכתוב פה במדרש שאף אחד לא הלשין על חברו. זאת אומרת, בעצם לכולם היו שכנים מצריים, וכולם ביקשו כלים, ואמרו להם רק להיום, ומחר נחזיר, ובסופו של דבר הם ברחו, ודרך אגב, המעשה הזה גם מאוד מטריד את חז"ל, ויש הרבה מאוד מדרשים שמתרצים את זה, ומנסים לייפות את המעשה הזה, שנראה בעיניהם מעשה נורא. בעיני הדרשנים שחיו, כאמור בתחילת האלף הראשון, והכירו את הסיפור וקראו אותו בפסח כמונו כל שנה. בכלל קוראים את התורה כל שנה. והנימוק הרביעי הוא גם כן נימוק מתחום המוסר, שלא היה נמצא בהם אחד פרוץ בערווה. זאת אומרת שהם שמרו על תואר כזה של יחסי מין בתוך המשפחה בין בעל ואישה בלבד, ובלי חריגות, נגיד לזה ככה, בלשון נקייה. ועכשיו בא הסיפור. אבל, והסיפור הוא בעצם סיפור שמרחיב את את הנימוק הרביעי, שלא נמצא בהם אחד פרוץ בערווה. הם שואלים, איך אנחנו יכולים לדעת? הרי דברים כאלה נעשים במחשכים. אז יש נימוק אחד מהפסוק שאומר שהיה במדבר מוזכר שמישהו קילל את אלוהים, והוא היה איש, הוא היה בן איש מצרי. כלומר, אמא שלו יהודיה ואבא שלו בן איש מצרי. זאת אומרת, הם אומרים, היה מקרה כזה, אבל הוא היה אחד, ופרסמו הכתוב, זאת אומרת, הוא מוזכר בן איש מצרי. סימן, ביניהם סימן שלא היו רבים. ועכשיו הסיפור שלפנינו בא לספר את הסיפור הזה. אני קוראת, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, נוגסים היו מן המצרים ושוטרים מישראל, נוגס ממונה על 10 שוטרים, שוטר ממונה על 10 מישראל. כלומר, כל העניין הזה של עבודת הפרך היה מאורגן כהלכה, בדרגות הגבוהות היו מצרים ובדרגות הנמוכות היו ישראלים, בני ישראל, שהם היו אחראים על זה שכולם יעבדו. אני ממשיכה. והיו הנוגסים הולכים לבתי השוטרים בהשכמה, להוציאן למלאכתן לקריאת הגבר. קריאת הגבר זה קריאת התרנגול, זאת אומרת שבשחר ממש לפני עלות השמש, היו הנוגסים המצריים הולכים להוציא את השוטרים העבריים מבני ישראל, שהם יוציאו את העובדים שלהם ויאללה יתחילו לעבוד. פעם אחת הלך נוגס מצרי אצל שוטר ישראלי, אצל שוטר ישראל סליחה, ונתן עיניו באשתו שהייתה יפת תואר בלי מום. הנה אנחנו רואים שהוא ממש נכנס הביתה, או הציץ בדלת, או מי יודע מה,
בכל מקרה הייתה לו הזדמנות באותו רגע שהוא קרא לבעל, הייתה לו הזדמנות לראות את האישה. אנחנו יכולים כל אחד כמיטב דמיונו לדמיין אם הוא ראה אותה לבושה או לא לבושה, אם הוא ראה אותה מסתובבת בבית או ראה אותה שוכבת במיטה. זה לא מפורט פה. ואז עמד לאותו מצרי, עמד לשעת קריאת הגבר, זאת אומרת התרנגול, והוציאו מביתו. זאת אומרת, הוא הוציא, אפשר לחשוב גם שהגבר זה הגבר העברי שצריך לקרוא לו לעבודה, אבל קריאת הגבר זה שחר, זה השחר. עמד לשעת השחר, קריאת הגבר, והוציאו מביתו, וחזר המצרי, הוא בא לשתו. כלומר, הוא עושה את התפקיד שלו, הוא לוקח את הישראלי, הממונה, השוטר, הוא נוגס, והישראלי הוא שוטר, דרגה יותר נמוכה, לקח את השוטר, שלח אותו לעבודה, ואחרי שראה שהעניינים נכנסו למסלול, הוא חזר הביתה, אל אשתו, ובא אל אשתו, שכב איתה. והייתה סבורה שהוא בעלה, ונתעברה ממנו. טוב, הביטוי הזה, הייתה סבורה שהוא בעלה, אני רוצה להגיד לכם משהו שאולי הוא לא כל כך פוליטיקלי קורקט, אבל באמת, כל המספרים של כל האגדות היו גברים. נשים לא סיפרו סיפורים, לא דרשו מדרשים, לפעמים הם שמעו, כמו שכבר פעם סיפרתי לכם, אבל הם לא דרשו. ובהרבה מאוד סיפורים מופיעה הסברה הזאת של גברים, של גבר שיצר את הסיפור, שהאישה בזמן שהיא נמצאת ביחסים, היא לא מבחינה אם זה בעלה או מישהו אחר. כמובן שזה מופרך, אבל לצורך הסיפור זה נחוץ, ולכן ככה מציינים את זה. לא רוצים ללכלך עליה, כמו שאנחנו אומרים, שהאשמה היא רק שלו, הוא בא והוא שכב איתה, והיא לא ידעה שזה לא בעלה, ונתעברה ממנו. כלומר, נולד לתינוק אחר כך, אחרי 9 חודשים, שהוא בן של מצרי. חזר בעלה ומצא המצרי יוצא מביתו. כלומר, אנחנו רואים שהעלילה מסתבכת, שלא רק שהמצרי נכנס הביתה ושכב עם האישה, אלא גם הבעל תפס אותו על חם, לא על חם ממש, הוא תפס אותו יוצא מביתו. ואז הוא שואל אותה, שמה נגע בך? אמרה לו, הן, וסבורה אני שאתה הוא. כיוון שידע הנוגס שהרגיש בו, החזירו לעבודת הפרך. כאן אנחנו יכולים להבין שאותו נוגס הבין שהבעל ראה אותו יוצא מהבית, ואז הוא הוריד אותו בדרגה, הופך אותו, הוא שלל ממנו את התפקיד של שוטר, והוא החזיר אותו לעבודת הפרך. השוטרים רק השגיחו, והאנשים הפשוטים, העבדים, הם עבדו. אז הוא שלל ממנו את דרגת שוטר, והוא החזירו לעבודת הפרך. והיה מכה אותו, ומבקש להרגו. כלומר, אפשר להבין את זה, או שהוא רצה שלא יהיו עדים, או שהוא פשוט רצה לקחת את האישה לעצמו. וכאן נכנס משה לתמונה, אני קוראת. והיה משה רואה אותו ומביט בו, וראה ברוח הקודש מה שעשה בבית, וראה מה שעתיד לעשות לו בשדה. משה, אנחנו יודעים שהיו לו תכונות של נבואה, והוא ראה ברוח הקודש, הוא
ידע, מתוקף זה שהוא נביא, הוא ידע מה הנוגס הזה עשה לאיש שהוא מכה אותו, מה הוא עשה לו בבית, כלומר, והיה עם אשתו, וגם עכשיו, מה הוא עתיד לעשות לו בשדה, הוא עתיד להרוג אותו. ואז משה אומר לעצמו, ודאי זה חייב מיתה, כמו שכתוב, הוא מכה אדם יומת, ולא עוד, אלא שבא על אשתו של דתן, נתנו לאיש הזה שם, על כן חייב הריגה, שנאמר בפרק כ', כתוב מות יומת, הנואף והנואפת, זה ויקרא. וזה שכתוב, ויפן כה וכה. מה זה ויפן כה וכה? בואו נבין את זה. למספר החזלי מאוד הפריע כמה דברים בכל הסיטואציה הזאת. קודם כל שמשה הורג, מסתכל ימינה או שמאלה שאין אף אחד, ואז תומן את המצרי בחול. ועובדה שאחרי זה גם בסיפור שלנו בתורה, לא במדרש, כתוב שעל ארגני אתה אומר, כשם שהרגת את המצרי, אז יש כאן קושי מסוים. ולכן המדרש הזה, הסיפור הזה, נותן למשה רהביליטציה מלאה, הוא נותן לו הצדקה מלאה. והצדקה היא, קודם כל, האיש הזה נאף, אם לא נאף במובן שלנו, של בגידה, אלא לא במובן הזה שהוא בגד באשתו, אלא שהוא לקח לו אישה לא שלו. הוא שכב במרמה עם אישה שאיננה שלו, ועוד עם אישה ישראלית. וחוץ מזה משה, גם חוץ מזה שהוא ידע את זה, ברוח הקודש, הוא גם הבין הנוגס הזה רוצה להרוג את הבן אדם. ובעצם כאן הוא נותן הצדקה. משה הרג בן אדם שאם משה לא היה הורג אותו, הוא היה הורג את העברי הזה. כלומר, בעצם הוא הציל בן אדם אחר ממוות. הציל את הישראלי הזה ממוות. אנחנו כאן מתחברים עם הפסוק הראשון, כן? ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי, ויתמנהו בחול. הנה אנחנו מבינים שכל המדרש הזה, כל הסיפור הזה בא בעצם לתרץ ולהרחיב ולהסביר את המעשה הזה של משה. ואני רוצה לחזור בכל זאת להתחלה של המדרש ולהגיד כמה מילים על זה, ולהגיד שנראה לי שהיה מאוד חשוב לחזל, שבזמנם הם היו תחת, כותבי הסיפור היו תחת שלטון רומי, והם ראו גם את עצמם ראויים לגאולה כפי שאלוהים גאל את העבדים. הם היו סוג של עבדים, הם לא באמת היו עבדים כמו שמתואר במצרים, אבל הם היו תחת שלטון הרבה פעמים די אכזרי של האימפריה הרומית, וגם אצלם היו תופעות של התבוללות, הם דיברו יוונית מחוץ לבית המדרש, כל מיני אנשים קראו להם בשמות יווניים ולא שמות עבריים, ולכן המדרש הזה בעצם מתייחס אל הגאולה שלהם עצמם, של תקופת חז"ל, והוא אומר, מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להיגאל, שאלוהים יגאל אותנו כפי שהוא גאל את העבדים במצרים, את דור מצרים, אנחנו צריכים א', לא להתבולל בתרבות היוונית רומית,
ובית, אנחנו צריכים להתנהג בצורה מאוד מוסרית בינינו לבין עצמנו, לא לדבר לשון הרע, וכמובן לשמור על חיי אישות, ושלא יהיה אף אחד מאיתנו פרוץ בערווה, כמו שכתוב פה. המשך חג שמח לכולם, ונתראה בסיפור הבא.